שנתי שנתי! הידעתם שבאודו מדברים במאות שפות ובאלפי ניבים? אני מניחה שכבר הבנתם שהיום אני הולכת לדבר על ספר שקשור להודו. ואם להיות יותר מדויקים, אז מדובר במיתולוגיה ההינדואית שמקורה בהודו. הספר שאני הולכת לזכור נקרא הראשה בסופו של הזמן, שכתבה רשני צ'קשי, ותרגם לעברית שי אשל. שמתם לב שלראשונה בתולדות הערוץ שלי גבר מתרגם ספר? הספר נכתב באנגלית ויצא לאור רק שנה שעברה, 2018, בעברית ב-2019, על ידי מודן הוצאה לאור. לספר יש 337 עמודים, 44 פרקים, הוא נכתב בגוף שלישי, הוא עולה 78 ש"ח ויש לו כליכה לקם בלי צמניות. למה? למה העולם כל כך אכזר? למה? לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה להזכיר לכם להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, וכמובן, לתת לי לייק. ואל תשכחו לשתף את הסרטון. הראשה בת ה-12 משקרת לפעמים. או יותר נכון להגיד, כמעט כל הזמן, בשביל, כמובן, להיות מקובלת. זמן שחברים שלה טסים לחופשות משפחתיות, לא, אין תוכניות מסעירות לחופשה. זה אמור להיות עוד חופש משעמם בציפייה שאמא שלה תשוב מאוד משלחת ארכיאולוגית. אז אני לא מתפלאת שארו ממציאה סיפורים על כך שהיא בת למשפחת המלוכה, שהיא נוסעת לפריז ושיש לה נהג פרטי. יום אחד דופקים על דלת המוזיאון שלושה מחבריה לכיתה כדי לתפוס אותה בשקר. פופי, ברטון ואריאל. מה אתם חושבים? שלשקר אין רגליים? ארו, היית צריכה לדעת את זה. והם, בחוכמתם, לא מאמינים לסיפורים של ארו על מנורת הבהרתה המקוללת שנמצאת במוזיאון, והם דורשים שארו תוכיח להם את זה. וארו חושבת לעצמה, אדליק את המנורה ולא אשקר יותר לעולם. תובנה יפה יש לך, אבל להדלקת המנורה יש תוצאות חמורות. ארו משחררת את הישן, שד עתיק שתפקידו להאיר את אל החורבן בעזרת ריקוד החורבן. קצת מוזר. חבריה של ארו לכיתה קופאים בזמן, ועליה נוטלת המשימה להציל אותם. זה מה שקורה כשמשקרים. זכרו ילדים, אל תשקרו לעולם. אלא אם כן זה שקר לבן. והדרך היחידה לעצור את השד היא לאתר את גלגולי הנשמות של חמשת האחים לבית פנדווה. ולצאת למסע אל ממלכת המוות. אבל איך אמורה ילדה אחת בת 12 בפיג'מת ספיידרמן לעשות את כל זה? זה מטורף! למען האמת, אני קראתי את הספר הזה והתפלאתי משנינותה של רשני צ'קשי. הספר כל כך מצחיק! מלא בדמויות מרהיבות ועולמות מרהיבים. אני ממש התחברתי לארו. היא דמות כל כך שנונה. יש לה צורת מחשבה כל כך מיוחדת וייחודית. היא כזאת מגניבה. אם לא מספיק לכם האישור שלי שהספר הזה טוב, אז תקשיבו לסופר ריק ריורדן, שכתב בין היתר את הספרים פרסי ג'קסון והאולימפיים, מגנס צ'ייס, גורלו של אפולו, שעליהם עשיתי סקירה. קישור בתיבת המידע למטה. ממליץ על הספר הזה בחום. בתחילת הספר, יש אפילו פרק שהוא כתב, כדי לספר לכם, הקוראים, עד כמה הספר הזה מגניב. אם אתם לא רוצים להקשיב לי, אז תקשיבו לו. הוא אומר שהוא מת על הספר הזה. הידעתם? בסדרה הראשה יצא הספר השני בסדרה, באנגלית, השנה, 2019, שבתרגום חופשי קוראים לו הראשה בשיר המוות. וגם בשנה הבאה, ב-2020, יצא עוד ספר בסדרה שבתרגום חופשי קוראים לו הראשה ועץ המשאלות. טוב, עוד מעט נגמר הסרטון, אבל לפני זה, תענו לי על החידה הזאת. במיתולוגיה ההינדואית יש אלים רבים. אמרו לי, איך קוראים לאל המלחמה במזג האוויר? טוב, אז תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון למטה, תנו לייק ותשתפו סרטון זה עם חבריכם. ג'אל מילה תהיין!